יודע, אני מסתכל ככה על הקבוצה של יבו, ואני ככה בא ותראו גם למאמן שלו, יש לו שחקנים ככה, אישו, לא רוצים להצליח, לא רוצים להצליח, לא רוצים להפציע את זה, זה לא גולדמן, זה כבוד המקצוע, אבל אתם צריכים לדורג את זה המקצוע שלכם, תיתנו הכל עד הדקה ה-90, לא ככה מפחדים, לא ככה מתנהגים. Oh!
שנה מאוחר מדי. יכול להפוא אחורה. אולי גם בגלל 10 שחקנים, נכון, וגם משהו שמשקיע את כל השחקנים בתוצר. כן, מאוד מותח, סיגיע עם הסבים.
קצת נקרא, עדיין חנוכה, קוראים לו לבעוט. Come on, come on.
יציבות בחקר